אומייגאד, מי זה? מה קורה חברים? כאן פרטיזן, והיום אנחנו חוזרים לפרק השלישי של For Honor. אנחנו בעצם מתחילים את השלב השלישי בסיפור של האבירים. לשלב קוראים The Blackstone Legion. אנחנו נתחיל אותו עכשיו ובואו נראה מה הלוז חבר'ה, בואו נראה מה הולך פה. אז אנחנו שוב פעם עם החייל שלי שקוראים לו The Warden. כמו שראיתם הוא מאוד מאוד חזק בפרקים הקודמים, מי שעדיין לא צפה בפרקים שירוץ לעשות את זה עכשיו. בואו נראה מה הולך בו. I had questions about the Blackstone Legion. וואה, אנשים פה תלויים באוויר. מה נשמע כפרה? The last of the Vikings have holed up in an outpost up ahead. One that the Iron Legion deserted. Need backup? I can handle it. הוא זה גנגסטר אני. Careful with that ego. Ready. Lead the way. איזה גנגסטר אני, חבר'ה, לא תמצאו גנגסטרים כאלה. I wanted to see for myself. יאללה. אז אנחנו בעצם מתחילים את המשימה השלישית חברים, בואו נראה מה הולך פה. חבר'ה, אם אהבתם את הסדרה אני אשמח מאוד שתפרגנו גם בלייק וגם בסאב. בואו ננסה להגיע ל-100 לייקים. אני תמיד מבקש מהלייקים לאחרונה, זה מאוד מאוד חשוב לי להגיע למספר כזה בסרטונים שהם לא פורטנייט או דסוזי. אתם יודעים, קצת גיוון, זה לא עולה כסף. טוב, אז בואו נראה מה הולך פה. איי, מה שמך? רגע, רגע, גבר, גבר, משהו פה לא מסתדר לי, תמות. מה אתה עושה? רגע, רגע, וואו, וואו, כמה אנשים? רגע, חכה. סלטה. טוב, גאה, טוב, אני עליה. שמי רגע, גברת, לא מתאים מה שאתה עושה. 1, 2, 3, 4. אומייגאד. אז יוטי! איזה גברי אני. דברי איתי. טוב, היא קצת מתה נראה לי. אלא בואו נתקדם. קצת כאב לו הייתי אומר. Doesn't look too hard. Everywhere we go, we've abandoned our people. What has happened to the Iron Legion? Wait here. I'll clear the bridge. איזה גנגסטר אני, אני בהלם. למה אני צריך לעשות הכל שהוא לא יעשה את זה? זה נראה לי חייל שהוא קצת קשה מרגיל. אבל זה קליל לאביר. קל! דבר איתי אח שלי. אוי נו, כמה יש כאלה עכשיו בכלל דינה? שומעים? בואו רגע, יש לי דיבור איתכם. אל תנסה להגן על עצמך כי אתה לא גברי. רגע, רגע, רגע. שנייה, שנייה, ו... דבר איתי. לא, לא, אל תיפול. אומייגאד. שומע? איה. אוי נו, אין לי סטמינה בשבילך, תמות. טוב רגע, אין לי סטמינה, אנחנו צריכים לחכות שנייה לסטמינה חברים. מה אתה עושה? בוא'נה, אני מוריד המון, זה מוריד המון דמג' המתקפה הזאת. אתה לא יכול להגן, קליל. גם אתה רוצה? אני פשוט שחקן, זה לא... אין פה רמה. היי, מישהו נצא? מה זה? טייק דאון, טרוז, מקס אנמי. איפה הקומנדור אבל? הוא למעלה, עם אח שימו. שומע רגע? יש פה דוקרנים, אחי. היי! הוא דפק לי קאנטר.
מה, אתה מגן יותר מדי, זה לא בא בטוב. נקסט. איפה הקומנדור שלהם, למעלה? הנה הוא. הוא נראה קצת קשוח מהרגיל. אה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? דבר איתי ילד. נראה לי הראש שלך קצת. איי. אני לא הייתי שורד. טוב, ריץ' דה רף. דה רוג נייטס. איפה אתם רוג נייטס? מה לוז? אוקיי, הבנתי לאן ללכת. אני בא, רגע, חכה לי. מה אתה בא אליי? תרוץ לשם. שם מחכה לי, אני לא מבין מה הקטע שלו. אימא'לה, מאיפה באת? מה זה אחר הזה? רגע, רגע, גברת. לא צריך להתעצמן, גברת. גברת. שומעת? לא, מה? איי, מה שימך? היא מתנגדת, אה? בוא נע... שמו, יש פה רמה, חבר'ה. אבל... הרמה קצת נמוכה, יחסית אליי. Learn to play! מה זה, מה שם למעלה? למה אנחנו... מה לוז? טוב. בואו נתקדם. יש פה קצת הרבה חיילים. למה אני נגד איירון ליג'ן? אני לא מבין, אני עזרתי להם מקודם לנצח. קצתי גבר. שומעים? רגע. אני צריך לעבור, בא לכם לתת לי לעבור שאני צריך לעשות את זה בדרך הקשה. ססה מפה. מה? באיזה רשות? את עוצרת לי הוצאה להורג, אני לא מבין. דברי איתי. בוא נתקדם גבר. אתה כמו ניצב אתה לא עושה כלום אתה, אה? או. זה טוב. בוא נראה מה הולך פה. They were members of the Iron Legion. All legions share the same oaths. What had happened here? שמו משחדים אותם, מה לוז? אני רואה מה הולך פה. Why have you abandoned your posts? A blackstone dog has strayed from his pack. Stand down. Your people need you. What's a warden doing fighting for Apollyon? הוא חושב שהוא גנגסטר, הוא לא יודע אם יש לו עסק. One of us should go home and change. Why have you abandoned your posts? Kill them. הוא חושב שהוא גנגסטר, אני לא מבין למה. טוב, יש פה קצת הרבה אנשים, אז... רגע, מה? ריבנג'! מה נראה לך שאתה עושה? אני לא מבין, יש לי ריבנג', דבר איתי. אין לי ריבנג'. שמע אח שלי! אומייגאד, מה זה המגן הזה? רגע, רגע, וואו, גבר, גבר, רגע. כולנו פה חברים. טוב, תשמע, דבר איתי בקיצור. מה? הוא מת. בוא נראה מה הולך פה. אומייגאד. Damn! It was the day I finally met our warlord. Oh my god! Who is
איזה פסיכופת. טיט, נראה לי. יו, בא לי את החרב הזאת. או מיי, שמע גבר, נראה לי נפל לך הראש. מה זה? מה נסגר? אתה לא כואב לה בכלל? אומייגאד, גבר, נפל לך הראש. וואט דה פאק! תשמעו, היא פסיכופתית. אהלן. אפוליון. תשמעי, גברת, את קצת אלימה הייתי אומר, אבל אני איתך נשמה. מסתבר שזאת גברת. אפוליון. הם לא יודעים אם הם נשארים בחיים או לא. למה שתנסו לעשות את זה, אני לא מבין. כאילו, אתם רוצים למות? Do you know what kind of creature waits for its own slaughter? Sheep. Damn. No. טוב, מסתבר שאתם לא נשארים פה בחיים, סורי. הוא עושה רצח עם. I had my answers, but too late. And the warden's oaths are not lightly broken. טוב, אז אפוליון. טוב, חבר'ה, אז מסתבר שזאת הייתה המשימה השלישית. פגשנו את אפוליון, היא נראית קצת על הפנים, הייתי ממליץ ללכת לאיזה טיפול, אתם יודעים, ככה משהו בקליל. אז חבר'ה, אם נהנתם מהפרק, אני אשמח מאוד שתפרגנו גם בלייק וגם בסאב, זה עוזר לי המון המון המון, אתם לא מבינים אפילו כמה. בואו נגיע ל-100 לייקים, כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, חבר'ה, בעזרת השם נגיע. ואנחנו נתראה בפרק הבא, חברים. יאללה ביי.